ילדת תינוק בשעה טובה, את מניקה. הסרטון הזה בשבילך. אמנם התינוק כבר יצא מהבטן וזה נראה שכבר את אולי צריכה פחות לדאוג לעצמך, אבל שתדעי לך שעכשיו זה הזמן הכי הכי חשוב לטפל בעצמך, גם בשביל שאת התאוששי מהלידה, וגם כי מה שהתינוק שלך ניזון קשור באופן ישיר לאורך החיים שלך ולאיכות החיים שלך. קודם כל חשוב שתדעי שבשביל שאת התאוששי מהלידה ושיהיה לך מספיק חלב, את חייבת לישון טוב. עכשיו נכון, זה מאתגר כי תינוקות קמים בלילה, אז נצלי את שעות השינה הראשונות של התינוק, משעה 8 בערב, לכי לישון ביחד איתו. זה השעות הכי הכי טובות. אם יהיה לך 3-4 שעות איכותיות, זה יכול להשפיע בצורה דרמטית על הבריאות שלך ועל איכות החלב שלך. אל תאכלי זבל ושטויות, ממתקים, שוקולדים, מלא קפה. זה משפיע בצורה ישירה על התינוק שלך וזה יכול לגרום לו להיות פחות רגוע. אם התינוק שלך סובל מגזים, אז כדאי שתעשי איזשהו שינוי בתזונה שלך. את יכולה להוריד מוצרי חלב, להוריד ירקות מצליבים, להוריד קמח לבן, להוריד קטניות, ולראות אם זה משפיע על הרוגע שלו. זה ממש חשוב שתביני שהבריאות של התינוק שלך מושפעת מהבריאות שלך. גם הבריאות הפיזית וגם הבריאות הנפשית. הרוגע שלך, השלווה, משפיעים בצורה ישירה על כמות החלב שיש לך, את מבינה את זה? הרבה פעמים נשים שואלות אותי, אפשר לעשות ניקוי בתקופת ההנקה? לא רק שאפשר, זה רצוי וזה ממש ממש כדאי. כשאת מנקה את הגוף שלך, הדם שלך יותר נקי, זה משפיע בצורה ישירה על איכות של החלב שלך. תחשבי שאת לא מנקה רק את הגוף שלך, את ממש עוזרת לתינוק שלך להתנקות. נשים שהיו אצלי בתהליכי ניקוי והם הניקו, סיפרו על שינויים מטורפים שהם ראו אצל התינוקות שלהם. תינוק שכל הזמן היה בכיין וכל הזמן רצה בידיים, פתאום מעסיק את עצמו, רגוע יותר, פחות בוכה. זה מטורף כי זה ממש יכולת שלך בזה שאת מנקה את עצמך להשפיע בצורה ישירה לתינוק שלך. מדהים. אז לסיכום, נכון שזו תקופה שאת עסוקה בלטפל בתינוק שלך, אבל מעבר לטיפול בתינוק שלך, הרבה הרבה יותר חשוב שאת תשקיעי בלטפל בעצמך. כי כשאת תהיה בריאה יותר, רגועה יותר, שלווה יותר, אוכלת תזונה מזינה יותר, אז ממילא התינוק שלך יהיה רגוע, שמח ובריא יותר. הרבה בריאות.